היום, כמעט בכל בניין משותף יש כבר רכבים חשמליים. אבל איך דואגים שכולם יטעינו בלי עומסי יתר, בלי ויכוחים ובלי בלגן? כאן נכנסת לתמונה NH Energy. הפתרון שלנו לניהול טעינה חכמה הופך כל בניין למערכת מאורגנת, שקופה ופשוטה. אנחנו מתקינים עמדות טעינה חכמות עם ניהול עומסים אוטומטי, שמבטיח טעינה בטוחה בלי הפסקות חשמל. מערכת הניהול שלנו יודעת למדוד ולחשב את הצריכה לפי תעריפים של חברת החשמל, כך שכל דייר משלם בדיוק על מה שטען ולא מעבר לכך. NH Energy מבצעת סליקה מאובטחת מהדיירים, ומעבירה את כל הסכום לחשבון הבנק של ועד הבית. לבד אין שום צורך להתעסק בגבייה, בחישובים או בניהול החשמל. הכל עובר לניהול שלנו, בצורה מלאה ושקופה. ויש עוד פרט קטן ששכחתי לציין. אנו לא גובים שום תוספת לא מציאותית על החשמל שנצרך עבור טעינת הרכבים. מה שהדייר צרך זה מה שהוא ישלם. כל זה, יחד עם תמיכה טכנית 24 שעות ביממה, 6 ימים בשבוע. ובלי שום התחייבות. לא מרוצים? אפשר להפסיק בכל שלב. NH Energy ניהול טעינה חכמה לבניינים חכמים. www.nh-energy.co.il